בצבא. רחל, את יצאת לרגילות בחייך? מעט. מועטות, כן. אבל יצאת, כן. ומה עשית בהן? ישנתי הרבה, אני לא זוכרת, פגשתי חברים. בזבזת את הזמן, בקיצור. הכרחתי את עצמי, כן, הכרחתי את עצמי לפעמים לקום מוקדם, אבל זה לא הצליח. בקיצור, את לא יודעת לנהל את עצמך בזמן רגילה. לחלוטין. ובדיוק בשביל זה, נמצא איתנו עכשיו על הקו עופר עטד, שהוא מאמן אישי ועסקי. לא אישי, אישי ועסקי. זה כמו קואוצ'ינג בחול. כן. לייף קואוצ'ינג. והוא יסביר לנו איך אנחנו יכולים לנהל את הזמן כמו שצריך, בשביל שהרגילה לא תתבזבז לנו ותעוף. אז שלום לך עופר. שלום גם לכם. מה שלומך? שומעים מצוין, בשלומכם? אנחנו בסדר גמור. עכשיו הבעיה של אנשים שמגיעים לרגילה, של חיילים, זה שהם מאוד לא רגילים, שיש להם זמן פנוי לעשות מה שהם רוצים, והם בונים על לעשות המון דברים, ובסופו של דבר לא מבינים מה לעשות עם כל הזמן הפנוי שיש להם, ולא מנצלים אותו כמו שצריך. אני מבין, אז בואו קודם כל לשנה את הטרמינולוגיה. כן. זה לא בעיה, זה אתגר. נכון, זה משהו חיובי, הם רוצים ליהנות. והאימון האישי מסייע באמת למתאמנים, במקרה הזה לחיילים, להגשים מטרות בחיים ולהתמודד עם האתגרים שלהם. והמטרה שלנו כאן היא בעצם לנצל את הרגילה באופן הכי אפקטיבי והכי טוב. כשהמשאב הבעייתי ביותר שיש לנו זה משאב הזמן. גם מהניסיון שלי, אין כמו התחושה הזאת של לחזור מרגילה ולגלות שלא עשינו כלום. כן. שכולם מסתובבים ומספרים איך הם בילו, איך הם היו באילת, איזה כיף היה להם, ואנחנו ישבנו בבית והעברנו את הזמן. אוקיי, אז איך בכל זאת נמנעים ממצב כזה? יש פתגם נורא נחמד שאומר סוף מעשה במחשבה תחילה. והעניין הוא להגדיר מה אנחנו רוצים לעשות. השאלה הראשונה היא לכל אדם מהו ניצול הזמן האפקטיבי ביותר, מה הוא רוצה להשיג ברגילה הזאת, מה הוא רוצה לעשות. וזה רק כל חייל יכול לענות לעצמו. כי כל אדם, הצרכים שלו והמטרות שלו שונות. אבל בואו נצא מנקודת הנחה שהמטרה העיקרית היא לנוח, כי כל החיילים עובדים מאוד מאוד קשה, או רוב החיילים עובדים מאוד מאוד קשה, ואז כשהם מגיעים למצב הזה של רגילה, הם רק רוצים לישון. אז איך בעצם נמנעים ממצב שאתה ישן כל היום ומבזבז את כל הרגילה שלך? אוקיי. השאלה הראשונה שאדם כזה צריך לשאול את עצמו זה, אם נותנים לו מראש מצב שבו הוא ישן שבוע שלם ולאחר מכן יחזור לשירות, האם הוא ירגיש טוב עם עצמו? האם הוא יהיה מרוצה? סביר להניח שהוא יענה לעצמו שלא. נכון. זה השלב הראשון. השלב השני יהיה איך לתכנן את הרגילה הזאת מראש בצורה נכונה, על מנת שהוא לא ייקלע למצב הבלתי נסבל הזה של שינה של שבוע. אני אגיד לך מה הבעיה, אבל שלפעמים כשמתכננים יותר מדי, אתה מרגיש כאילו לא נחת מספיק, ולא, אתה יודע, בצבא הכל מאוד מתוכנן ומסודר, לפעמים ברגילה אתה רוצה פשוט לא לעשות עם עצמך שום דבר, שלא תהיה לך שום מסגרת. אז איך משלבים בין שני הדברים האלו, איך מוצאים את האיזון ביניהם? הרע שלנו ברגילה היא ליהנות. לעשות פעילויות שמהנות לנו וכיפיות לנו. זה אומר שאנחנו לא צריכים לשמר את המשמעת הצבאית הקשוחה, אבל אנחנו כן צריכים לשמור על איזושהי מסגרת של פעילות בשבילנו. כי אחרת, בלי מסגרת, הרגילה תתנהל ואנחנו לא ננהל אותה בעצם. נגיע ליום חמישי ונגיד מה עשינו? לא עשינו כלום. זה אומר שאנחנו צריכים להשאיר לנו גם את המרווחים של פנאי, של חוסר תעסוקה. אבל גם לשבץ שם פעילויות שאנחנו רוצים לעשות, ומילת המפתח היא לתכנן אותן מראש. המשאב הבעייתי ביותר שיש לנו ברגילה זה הזמן שלנו. ויש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות לפני הרגילה, ולא להגיע לרגילה ולגלות, וואו, רגילה, לא הכנתי כלום, מה אני עושה עכשיו? למשל, אם אני לוקח למשל מישהו שהמטרה שלו זה לנסוע לאילת. יש המון דברים שהוא יכול לעשות לפני. הוא יכול לתאם עם מי מהחברים הוא נוסע, ולא לחכות לרגילה עצמה ואז לנסות לעשות את זה. הוא יכול לתאם איך נוסעים, איפה לנים, מה עושים באילת, איך משלמים, איך מחלקים את הקניות. אלה המון דברים שאם מחכים איתם לרגילה עצמה, מה שיקרה הוא שהם מבזבזים המון זמן. כן, אבל יש חיילים שלא ממש יכולים לעשות את זה בזמן השירות שלהם. האמת שכן. טלפונים יש לכולם. כן, אבל זמן אין לכולם. כולם נמצאים במצב של כל מה שיש זה 6 שעות שינה מטכליות ומעבר לזה כלום. לא, אבל יש הרבה מאוד חיילים כאלה, אז בקיצור, מישהו יוצא לרגילה שיקדיש עוד קצת זמן. יקדיש מחשבה, גם אם הוא לא עושה את הפעילויות האלה, את פעולות ההכנה מראש, שיחשוב, שיכין רשימה של הדברים שהוא צריך לעשות על מנת שהמשימת ההנאה שלו תצא לפועל. גם אם זה יגזול לו את מוצאי השבת של תחילת הרגילה, זה עדיין לא יגזול לו את יום ראשון, שני ושלישי.
אז חברים, עיקר העניין הוא הכנה מראש, הבנה של מה המטרות של הרגילה ואיזון נכון בין מנוחה לבין ניצול הזמן. ובאיחולי קבלו רגילה לכל החיילים שמאזינים לנו עכשיו. אנחנו ניפרד ממך, עופר עטד. תודה רבה לך. תודה רבה לכם. לילה טוב. לילה טוב. ועם הרעיון הזה אנחנו גם סוגרים את התוכנית שלנו להלילה. תודה רבה לליאור אבידר ולאליה גרינפלד שערכו את התוכנית. לאיה בק שהפיקה. לציון שמש שהיה הטכנאי. תודה רבה גם לזיו שם טוב, את יעל כהן. את רחל גולדברג. בשבוע הבא נהיה פה עם עוד שין שהיא ממש מתקרבת לסיום. אולג אגב, הוא הזוכה הגדול במשחק הארץ ציר היום. תודה אולג, היית גדול. וברקע כבר מתנגן לו שיר הבוקר שלנו, שהוא הפעם שיר של יהודית רביץ. שיבאות רייש. שיר מדהים, בך לא נוגע. שיהיה לכם בוקר טוב, המשך האזנה טובה. אבל החדר חמים ונעים ואת ישנה